הילדים הם האוצר האמיתי שלנו, וחוץ מזה, הם גם עתידה של המדינה. אבל רגע, מי בעצם אחראי על חינוכם? לכאורה, אלו אנחנו ההורים. אז זהו, שהאחראי הבלעדי לחינוך ילדינו על פי החוק, הינו משרד החינוך. אתם קולטים? למרות שההוצאה הלאומית לחינוך היא הגבוהה בישראל, התוצאות עגומות. תלמידי ישראל מדורגים במקומות נמוכים בקריאה ובמתמטיקה, וזאת לא בעיה של תקציב. המדינה מקציבה אלפי שקלים בכל חודש, אך רובם לא מגיעים אל המורים או אל התלמידים. הכסף פשוט נבלע במנגנון בירוקרטי ענק ומסורבל, הנקרא משרד החינוך. אז מה עושים? אנחנו צריכים להחזיר את האחריות והתקציב לידיים שלנו. לנו, במפלגת זהות, תוכנית חדשנית וכוללת לשיפור רמת החינוך בישראל. שיטת שוברים שפועלת בהצלחה רבה במדינות מתקדמות כמו שוודיה ופינלנד. לפי שיטה זו, יבוטלו אזורי הרישום, ואנו ההורים נקבל לידינו את רוב התקציב בצורה של שוברי חינוך. כך נוכל לבחור רק את המוסד הלימודי העדיף עלינו. במערכת החינוך תיווצר תחרות אמיתית על הזכות ללמד את ילדינו. המורים המעולים ביותר יזכו למשכורות הגבוהות במשק. ואפילו בתי ספר בוטיק פרטיים ואיכותיים יצטרפו לתחרות זו. כך נעלה את רמתה של כל מערכת החינוך בישראל. תאמינו או לא, יש בישראל תחום שבו השיטה כבר פועלת בהצלחה, בזכות התחרות על שובר הביטוח הלאומי של היולדת. במקום שילדינו ישרתו את המערכת, תשוב האחריות להורים, והמערכת תתחיל לשרת אותם. זהות, להיות יהודי חופשי.